המשחקים במחצית הראשונה, שום דבר למעשה לא עבד, בני יהודה שיחקו טוב, מהר עשו שני שערים ואנחנו נפלנו לחלוטין. חצי שנה קצת היה, תיקנו את הראש, שחקנו יותר גבוה, הגענו יותר הזדמנויות, שחקנו יותר מהר, אבל זה היה מעט מדי, מאוחר מדי, ועכשיו אנחנו נצטרך לבוא למשחק הכי חשוב שלנו, שזה חצי הגמר, לקחת את הדקות הטובות מהסוף של המחצית השנייה, לנסות להביא אותה מההתחלה לחצי. מכבי חיפה כל שנה, בתקופה שאני נמצא, כן, הגענו לאירופה, וזה תהיה אכזבה גדולה מאוד מבחינתנו. אם אנחנו לא נצליח, זה אחד היעדים שלנו. לא היינו פקטור במאבק על אליפות. לכן צריך לעשות ולשים את כל הכוחות כדי שהקבוצה הזו תגיע לאירופה, וזה לא משנה, כי זה בסטנדרטים שלנו. וזה מה שעשינו כל הזמן, בטח בתקופה שלי וגם לפני. ואני מקווה שלפחות ביעד הזה נוכל לעמוד.